נט טייב פתחה את הבית שלה, לא ממש שלה, יותר כמו Airbnb שהיא לקחה בתל אביב, לטובת צילומי קליפ לדואט חדש שלה עם מוש בן ארי. שמשות קוראים לשיר, ככה עם שתי גיטרות אקוסטיות בסלון שהיא לקחה לחופשת המולדת שלה, הם מאחדים קולות. כן, כן. כשאנחנו רואים אותם ככה יושבים ופותחים גרון, את זה אי אפשר לקחת לשניהם. תסלחו לנו אם אנחנו חושבים על עוד דבר. מי תפס יותר זמן אצל מעצב השיער שמאחורי הקלעים לקראת הצילומים? שאלה מצפיקה, אני רואה לי שלי לקחת יותר זמן, האמת. את האמת, ברור. כן. אני קם בבוקר ואני מנהל אותו. כן. אין בה השקעה יותר, אין ספרים, כן. לא פה. זה כאילו עולם אחר. טיפה כזה יותר פראי. רואים. גם שלי פראי, אבל אתה עברת אותי מזמן, כאילו, מזמן. לא, כי אצלי תמיד מהירים לי, תסדרי, ואני כזה, לא, לא רוצה לסדר. רסטות. רסטות? זה לא היה לי. הבאת לי רעיון עכשיו. ישר למחזמר שיער. וואו, לגמרי. מחזמר הרבה שיער. הרבה שיער. כל עוד היא לא חוזרת לקרחת, אני בסדר.